אומר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. לך לך. בעל הטובים אומר, לך לך, רמז לו, כשתהיה בן מאה כמניין, לך לך, אז ועשך לגוי גדול. הרי הוא אמר לו, לך לך, לך לך, זה גימטריה 50-50, אז הוא רמז לו, כשאתה תהיה בגיל, לך לך, בגיל מאה, אז אני אעשה אותך לגוי גדול ואמר לך. בן כמה היה אברהם כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, כה יהיה זרעך, היה בן 75. אז בגיל 75 הוא אמר לו, כה עוד 25 שנה, אז יהיה זרעך. יש כאן רמז יפה, לך לך, לך בגימת היה 50. עם שתי האותיות, זה 52. 52 זה גימת ראייה בן. יש כאן לך לך, אז יש כאן שני בנים. לך, זה 52 עם האותיות, יש כאן שני בנים. אז הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, תדע לך, יהיה לך שני בנים. אחד ישמעאל ואחד יצחק. אחד, לך. אחד אתה תגיד לו, לך, גרש האמה הזאת ואת בנה. ואחד לך, אחד זה יצחק שהוא, יצחק יקרא לך זרע. יצחק הוא הבן הממשיך של אברהם אבינו, שממנו עם ישראל. זה לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. אל הארץ אשר אראך. והקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם ועשך לגוי גדול, הבטיח לו כל כך הבטחות גדולות. הזוהר אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם ויומר, ויומר השם אל אברהם, והאמירה זה אמירה רכה. ויקח אברהם את שרי אשתו, אומר הזוהר, מה זה ויקח? לקחה בדברים. היה צריך לשכנע אותה, היה צריך לומר לה, בואי, כדאי לנו, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שם הבטחות טובות. למה? דרך ארץ. שגם כשאדם מקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, והוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא ותלך ואני אעשה אותך לגוי גדול, אז אברהם היה יכול לבוא לבית, דופק על השולחן, רבותיי, לקפל ציוד, אנחנו הולכים. לאיפה? אל תשאלו שאלות, הקדוש ברוך הוא אמר ללכת, אנחנו הולכים. לא. ויקח אברהם את שרי אשתו, לקחה בדברים, אמר לה, בואי נלך, פייס אותה, אמר לה, בואי, כדאי. אפילו שהם שם אברהם מגייר את האנשים, שרי את הנשים, עושים את הנפש אשר עשו בחרן. אף על פי כן, לקחה בדברים, התורה לימדה אותנו דרך ארץ. איך אדם צריך להתנהג עם בני ביתו? אברהם ושרי, קיבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן, בא ולקחה בדברים. ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען. ראיתי רמז יפה שהחתם סופר אומר. אנחנו הספרדים לא שמים לב לזה. האשכנזים שמים לב לזה, תבינו למה. אנחנו... את הפתח והקמת אנחנו קוראים באותו היגוי, אנחנו לא משנים. האשכנזים יש להם הבדל בין הפתח לבין הקמת. אז החתם סופר מצא שויצאו ללכת ארצה כנען, הנון של, אני גם לא שמתי לב עד שראיתי את זה בחתם סופר, הנון של כנען הראשונה, ויצאו ללכת ארצה כנען, הנון זה בפתח. ויבואו ארצה כנען, הנון בקמת. אז הנה גם התימנים שמים לב לזה. למה יש הבדל בין כנען הראשון לבין כנען השני? כנען זה בפתח. ובשני זה בקמץ. אז הוא אומר דבר יפה. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ויעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדל שמך. אז אברהם היה בטוח, כשאני אגיע לארץ כנען, אז אני מעמיד אוהל, פותח אותו מארבע דלתות, והוא יהיה פתוח לכל הכיוונים, ומי שיבוא, אני אתן, ואתן, ואתן. אז ויצאו, כשהם יצאו, לאיפה הם יצאו? לאיפה אברהם חשב שהוא הולך? ללכת ארצה כנען, הנון פתוחה בפתח, תיתן. אבל כשהם באו, אז ויהי רעב בארץ, אז הוא צריך לקמות, אין לו אוכל שם. אז ויבואו ארצה כנען, כשהם באו אז הם רואים שאין שם, אי אפשר לתת כלום, אין מה לתת. ויהי רעב בארץ, הוא צריך לרדת. זה היה הניסיון השני שאברהם היה צריך לרדת. כתוב, כמה בפתח? קמץ מלשן לקמץ. אברהם אמר למען אמרינה, כשהם התקרבו למצרים, אז אברהם אמר, אמרינה אחותי את למען ייטב לי בעבורך וחייתה נפשי בגללך. אומר רש"י, למען ייטב לי בעבורך תנו לי מתנות. בהמשך הפרשה רואים שכשאברהם נלחם עם ארבעת המלכים והמלך סדום יצא לקראתו ויצא מלך סדום לקראתו, אז אברהם אומר לו אומר למלך סדום, תן לי הנפש והרכוש קח לך. אז אברהם אומר, הרימותי ידי אל השם אל העליון קונה שמיים וארץ,
אם מחוץ ועד צרוך נעל, ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני העשרתי את אברהם. אני לא אקח כלום. אם מחוץ ועד צרוך נעל. אז בדרך אגב, אם מחוץ ועד צרוך נעל, המדרש אומר שבזכות מחוץ ועד צרוך נעל, אז זכינו, חוט זה חוט של ציצית, ושרוך נעל זה תפילים. אז אומר המשך חוכמה, הפלא ופלא, אנחנו מניחים תלית ותפילין. מתי אנחנו מניחים תלית ותפילין? בתפילת שחרית. למה אנחנו מניחים בתפילת שחרית? בגלל שאברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. ובזכות מי זכינו לתלית ותפילין? בזכות אברהם אבינו שאמר מחוט ועד צרוך נעל. אז אם כבר אתה מניח תלית ותפילין, אז בוא תעשה את זה בתפילה של אברהם אבינו שהוא תיקן תלית ותפילין, שהוא תיקן תפילת שחרית. אברהם תיקן תפילת שחרית. אבל שמה פתאום... כאילו, מה הפרק גדולה של דברים? זה נשמע חוט וחוט. או, אז הוא שואל מצוין. אז באמת, יש אומרים שהחוט שהיה להם פעם, היה להם חוט שהיה מקיף להם את התרבו שלהם. החוט, כן, זה על המצנפת שלהם, היה להם שם כל מיני חוטים שהם היו שמים למעלה. וסרוך נעל, זה כאילו מה שלמטה, יש לו בזה. אז כאילו הוא מסתכל על הבן אדם, אומר לו, מי כף רגל ועד ראש, אני לא מקבל שום דבר ממך. מה שתי, אני לא רוצה כלום. אבל אברהם אומר למלך דום, ממך אני לא לוקח שום דבר. מה העניין שאברהם? פתאום אברהם אין לו העניין לקחת ממלך דום. פה למה הוא אומר לה, למה אני טב לי, תני לי מתנות. למה ממלך דום הוא לא רצה לקבל? וגם עוד דבר, תשאלו, אברהם אומר, אני לא לוקח ממך כלום. למה? ולא תאמר, אני העשרתי את אברהם. תחילק, אנחנו צריכים את מלך דום שהוא יעשיר את אברהם. כתוב לפני כן אברהם, עלה ממצרים, כבד מאוד. הוא ואשתו וכל אשר לו, וילך למסעיו, כמה אני צריך את זה, זה מבלבל את המוח מלך דום, אומר אני העשרתי את אברהם. איזה זה דמיונות, חלום טוב יעשה הטבת חלום. רק מה, תראו שהרעיון של מלך דום ואברהם אבינו זה היה בדיוק דבר והיפוכו. על סדום אנחנו נקרא בהמשך בשבוע הבא בעזרת השם, סדום לא היו מכניסים אורחים. הנביא ביחזקאל אומר, שכשהוא מוכיח את עם ישראל אומר יען, שהם היו כמו סדום, אשר יד עני ואביון לא יחזיקה. זאת אומרת שכשהוא מאשים את סדום, אז מה הוא תופס אותם? במה הוא יד עני ואביון לא יחזיקה? הם לא מחזיקים יד עני ואביון. אצל אברהם אבינו זה היה בדיוק ההפך. אברהם אבינו היה פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. האוהל שלו פתוח לכולם. עכשיו, הגמרא אומרת, מלח ממון חסר. הגמרא מספרת שרבן יוחנן בן זכאי, ראה איזה נערה אחת בזמן שהיה רעב בירושלים, הייתה מלקטת צעורים מבין הגללים של הבהמות. מהגללים של הבהמות פותחת אותם ומוציאה צעורים ואוכלת. אז הוא ככה הסתכל עליה, אמר לה ביתי, בת מי את? אמרה לו, בת נקדימון בן גוריון. אז הוא אמר לו, מה אתה לא מכיר אותי? אמרה לו, אתה חתמת על הכתובה שלי. אמרה לו, אתה זוכר כמה חתמת על הכתובה שלי? 1,000 דינרי זהב. מיליון שקל הוא חתם לה על הכתובה. אמר לה, ביתי, איפה העושר של אבא שלך? אבא שלה, נקדימון בן גוריון, היה יכול לפרנס את כל ירושלים 22 שנה, ככה הגמרא בגיטין אומרת. אמר לה, איפה הכסף של אבא שלך הלך? אמרה לו, מה רבי, אתה לא יודע, אתה משל שאנשים אומרים, מלח ממון חסר. אתה רוצה למלוח את הממון שיתקיים? תחסר אותו. תן אותו לצדקה. זרעו לכם לצדקה וקיצרו לפי חסד. כמו בן אדם שרוצה שהבשר יתקיים, אז הוא שם עליו מלח. אבל אם הוא קמצן אומר, מה, חבל לבזבז 5 שקלים על קילו מלח. אדוני, הבשר יסריח ויום תולעים ויבאש, הוא לא יתקיים לך. אז נכון שאתה מוציא 5 שקלים על קילו מלח, 10 שקלים, אבל הבשר מתקיים. אמרה לו ככה, תדע לך, מלח ממון, המלח של הממון, צריך לחסר ממנו, או יש גורסים שם חסד, תעשה ממנו חסדים, ואז הממון יתקיים. אז הגמרא שואלת שם מה, נקדימון בן גוריון לא עשה? אז הגמרא אומרת, הוא לא עשה כמו שצריך. היה יכול לעשות יותר. טוב, אבל זה העניין של מלח ממון, בן אדם שרוצה שהממון יתקיים. אברהם מבין, אם אני רוצה שהממון יתקיים, תן, תחלק. תפתח את האוהל לארבעה כיוונים, מי שבא, אל תעשה חשבון, גם אם הוא נראה לך ערבי, תיתן לו. לא, סדום, במחשבה שלהם הם הבינו, בדיוק הפוך. אתה רוצה לשמור על הכסף שלך? שמור אותו בכספות, לך עמי בו בחדריך וסגור דלתיך בעדיך, אל תפתח את הדלת לשום עני, אפילו מלח אל תיתן, כלום. אז אברהם אומר למלך דום,
מלך סדום רוצה לתת לאברהם אבינו, תן לי את הנפש והרכוש קח לך. מלך סדום היה לו פה רעיון, כמו שאומרים, הוא רצה להפריך את השיטה של אברהם אבינו. אז הוא רצה להגיד, באמת כל העושר של אברהם אבינו הלך, בגלל שאברהם היה מחלק לכולם, ומי שמחלק העושר שלו הולך לאיבוד. ממה נשאר לאברהם אבינו כסף? זה ממה שאני נתתי לו. אני נתתי לאברהם אבינו, אני השארתי את אברהם. לכן אברהם אמר, בן אדם שרוצה להשתמש עם הכסף שלו רק בשביל להפריך את השיטה שלי, אני הרי רוצה להראות לכולם שצריך לתת, לכולם, תחלק לכולם, אל תעשה חשבון. ולא תאמר אני השארתי את אברהם. לכן, אצל פרעו לא היה את הרעיון הזה לא לקבל. אז לכן פרעו אמר לה, וחייתה נפשי בגללך, תני, שיתנו מתנות. אבל ממלך סדום הוא לא רצה לקבל. אני חשבתי בדרך רמז ככה, בדרך הלצה. הגמרא אומרת שצריך ליטול מים אחרונים. למה? בגלל שמלח סדומית מסמא את העיניים. מלח סדומית זה מלח שמצוי במאכלים פעם, היום לא מצוי, אבל פעם היה מצוי, אז אם אחרי האוכל הוא יגע בעין, הוא עלול להתעבר. אבל בדרך רמז אפשר להגיד, מלח סדומית מסמא את העיניים. מלח ממון, אמרנו שצריך לחסר אותו. זאת אומרת, הסגולה שהממון יתקיים ולא ילך לאיבוד, זה תעשה איתו צדקה. אבל אצל סדום, כשהם היו רוצים לקיים את הממון, הם אומרים שצריך לשמור על הכסף, מלח של סדום, המלח ממון חסר של סדום, זה שסגור את העיניים, ואל תסתכל על אף אחד, רק על עצמך. אל תיתן לאחרים, עד רבה, אם תיתן לאחרים, תעלו להפסיד, כי אתה מחלק, מי שמחלק הוא מפסיד. זה היה ג'וקים של סדום. נכון, יפה מאוד, אתה לא רואה אף אחד, זה מלח סדומית מסמא את העיניים. הרב יעקב אידלשטיין, שיהיה בריא, הוא הרב של רמת השרון, מבוגר מאוד, אז הוא סיפר שהוא זכה וראה את החזון איש. כבר שיהיה בריא, מעל גיל 90 אני חושב. 92. 92? צדיק גדול, אומרים שהחזון איש נתן לו את הכוח של התפילה, של הדור, החזון איש שמח ידיו עליו. אז הוא סיפר, הוא נסע פעם באוטובוס, ככה אומר, הוא נסע, הוא היה מגיע הרבה לבני ברק, ובימים ההם, זה לפני יותר מ-40 שנה, אז הוא היה נוסע מבני ברק לרמת השרון. הוא הרב של רמת השרון, הוא אבא שלו כשעלה לארץ, התמנה לרב ברמת השרון, ואחר כך אבא שלו נפטר, אז הוא התמנה לרב ברמת השרון, והוא מגיע היה לבני ברק, ואין לו רכב, היה מגיע באוטובוס. אז הוא אומר שפעם אחת הוא נסע בקו 54 מתוך בני ברק לרמת גן, כדי שברמת גן הוא ייקח אוטובוס לרמת השרון. ישב לידו אברך שלמד איתו בישיבה, והאברך הזה כבר היה נשוי, הוא היה הגבאי, גובה הכספים של ישיבת פונוביץ', של כל אלחזון איש, סליחה. גובה כספים של כל אלחזון איש. אז מספר לו אותו אברך, אומר לו, אני נוסע עכשיו ליהודי ברמת גן, הוא מספר לו את הסיפור, אומר לו, היהודי הזה בנה מאות בניינים ברמת גן, מעשיר גדול. אז הוא מספר לו, אומר לו, תדע לך, אותו יהודי סיפר לו, ככה דברים כהווייתם. היהודי הזה, זה שברמת גן, ניצל מהשואה, עלה פה לארץ, התחתן, היה עובד ככה בשיפוצים, הפרנסה הייתה קשה לו מאוד, עוד בימים ההם, אבל אין מה לעשות, צריך לשרוד. הוא לא היה שומר תורה ומצוות. אשתו, לא עלינו, הייתה נכנסת להיריון ומפילה. נכנסת להיריון, מפילה. ככה, כמה פעמים. עד שבשלב מסוים הרופאים אמרו לה שאסור לה להיכנס להיריון. אם היא נכנסת להיריון, היא מסכנת את עצה ואת העובר. והוא הגיע מדוכדך לעבודה, ככה ממש נפלו פניו. היה לו חבר לעבודה, שומר תורה ומצוות. אז החבר הזה ראה שהוא ככה ממש עצוב מאוד. אז הוא שאל אותו, למה אתה ככה? אז הוא סיפר לו, אמר לו, תראה, תשמע, ככה על ככה, זה מה שהרופאים אמרו. אז הוא אמר לו, שמעת על החזון איש? אצל החזון איש היית? אמר לו, מי זה? אמר לו, החזון איש, גר פה בבני ברק, סמוך, אתה ברמת גן, בני ברק, אז בני ברק של אז, שלפני יותר מ-50 שנה, תצפונת, אולי בגודל של המושב. לך אליו, תבקש ממנו ברכה, יהודי ענק שבא ענקים. לא, מה יש לי להפסיד? נלך. הלך לחזון איש, הגיע, הרב, אני רוצה ברכה. אז הרב אמר לו, שמע את המצב, אמר לו, תגיד לי, כשאתה גוזר ציפורניים, אתה זורק אותם על הרצפה, או זורק אותם בשירותים? אמר לו הרב, אני לא שומר תורה ומצוות,
אבל זה אני זוכר עוד שאימא שלי אמרה לי בחוץ לארץ, שציפורניים זורקים רק בשירותים. אין ציפורן אחת על הרצפה. אמר לו טוב. ומעשר אתה נותן? אני לא יודע איך מעשרות קשורים לבנים. אבל אמר לו, מעשר אתה נותן? אמר לו, מה זה בכלל מעשר? אז החזניש אמר לו, מעשר זה מה שאתה מרוויח, תיתן מעשר לצדקה. אמר לו, וזהו, אני גומר את הסיפור? אמר לו, כן. אמר לו, מקבל עליי. אמר לו, אם אתה מקבל עליך, בעזרת השם, יהיה לך בן, ותזמין אותי לברית. יצא ממנו, בדרך לתחנה הוא נזכר, שאמור לקבל מחר סכום כסף גדול, שהוא כבר ביצע איזו עבודה מסוימת, וחבל לו, זה סכום כסף גדול, ואני אתן מעשרות מהסכום כסף הגדול הזה, אז הוא חזר לחזוניש, ואמר לו, הרב, אני מוכן לתת, אבל רק אחרי הסכום כסף שאני אקבל ממחר, כי תשמע, הרב, זה סכום כסף גדול. אמר לו, תראה, אתה עוד לא התחלת ויצר הרע הבא אליך. תיתן. הוא אמר לו, בסדר. הוא נתן, התחיל לתת, אשתו נכנסה להיריון, עשו ביקור אצל הרופא, הרופא אמר, חייבים להפסיק מיד. הוא חזר לחזוניש, החזוניש אמר לו, אתה נותן מעשר? אמר לו, כן. אמר לו, אז הכל יהיה בסדר, ואתה תבוא תזמין אותי לברית. אמר לו, רב, איך אתה יודע? אני לא יודע בכלל אם זה בן או בת. אמר לו, אתה תבוא ותזמין אותי לברית. ועברו 9 חודשים, והוא בא והזמין את החזוניש לברית. אחר כך, אשתו נכנסה שוב פעם להיריון. אחרי תקופה, כמה שנים, לא יודע, אשתו נכנסה שוב פעם להיריון. הייתה לה בעיה בדם, הרעלה מסוימת. הרופאים אמרו, חייבים להפסיק מיד. הוא נסע לחזוניש, רץ, אומר לו, הרב, ככה וככה הסיפור. החזוניש אמר לו, אתה ממשיך להפריש מעשר? אמר לו, כן. אמר לו, תמשיך, הכל יהיה בסדר. ואחרי 9 חודשים נולד הבן, ויש ליהודי הזה שני בנים. שני הבנים מהברכה של החזוניש. אז אותו יהודי סיפר לו אותו אברך, ככה. אז הוא אמר לו, אני מקפיד על מעשרות. המעשרות שלו הוא אמר לו, שזה 300 לירות לחודש, מה שמשכורת ממוצעת הייתה 50 לירות לחודש. הוא מפריש 300 לירות, מעשר. זאת אומרת שהוא מסתכל 3,000, יש לו 3,000 לירות. זה היה סכום גדול מאוד. כן, עשיר גדול. אומר לו אותו אברך, תגיד לי, ולכולל של החזוניש אתה מפריש? אז הוא אמר לו, לא. אז הוא אמר לו, איך זה? החזוניש. הוא אמר לו, הוא לא ביקש. החזוניש לא ביקש מעשרות לכולל שלו. הוא אמר לו, הוא לא יבקש. אבל אתה, קראת טוב, הוא בירך אותך. תיתן מעשרות לכולל של החזוניש. אמר לו, בסדר. אז הוא נתן סכום מסוים, 30 לירות. סכום גדול, נתן 30 לירות לכולל של החזוניש. אז אותו אברך אמר שהוא הולך מקבל את הכסף הזה מאותו יהודי. סיפר הרב אידלשטיין, הוא אמר שבשלב אחרי כמה שנים, היהודי הזה כבר הפסיק לתת מעשרות. הוא אמר, הוא היה עשיר מאות, זה הלשון שלו אומר, מאות בתים או בניינים, לא יודע, הוא בנה ברמת גן. הוא אומר, והמצב שלו הידרדר עד שהוא הגיע, שהוא שכר איזה מרתף וגר שם. העסקים שלו צנחו והבן אדם נפל לגמרי. אומר, תראה מה ברכה יכולה לעשות, אבל שלא יהיה וישבן ישרון ויבעת. הקדוש ברוך הוא נתן לך ביד רחבה, תיתן גם אתה ביד רחבה. זה היה אברהם אבינו, ויהיה ברכה. אברהם נתן, אברהם כבד מאוד. מלך סדום היה בדיוק ההפך. זה ויהיה ברכה. אני רק מסיים, שרואים דבר פלא, דבר מעניין מאוד, וזה דבר שהוא מחזק, וצריך לקחת אותו. ידוע הסיפור, לא נאריך בזה, מה שהיה הניסיון שהיה לאברהם אבינו באור כשדים, שנמרוד רצה זרק את אברהם לכבשן האש, והרן היה ככה על הצומת, לא ידע מה להגיד, אני משל אברהם או משל נמרוד, לא ידע, אמר נראה מה יקרה לאברהם. אברהם לא נשרף, אמר יאללה אני משלו, וזרק את עצמו ונשרף. הרן נשרף. אז אנחנו חושבים, טוב, זהו, הרן נשרף. אבל הרן באמת מסר את עצמו לקידוש השם. הבן אדם הראשון שזרק את עצמו ונשרף על קידוש השם בהיסטוריה, זה הרן. אברהם זרק את עצמו, אבל הוא לא נשרף. מי נשרף? הרן. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא שילם להרן? כל האימהות שלנו זה מהרן. הרן הוא היה אבא של מלכה. מלכה ילדה את רבקה.
הנה ילדה מלכה גם היא בנים לנחור אחיך, את עוץ בחורו ואת בוז אחי ואת כמואל אבי הרן ואת כפד ואת חזו ואת בתואל. בתואל ילד את רבקה. בתואל ילד את לבן, מלבן הולדו רחל ולאה ובלהה וזלפה. בלהה וזלפה נולדו מפילגש. ורחל ולאה הם נולדו מנשותיו של לבן. אבל רחל ולאה, בלהה וזלפה, אלה בנות לבן. לכן לבן אמר הבנות בנותיי. כי ארבעת האלה, בלהה וזלפה גם כן בנות של לבן. כל אלה, אלה נינות של הרן. אנחנו רואים שהרן ככה, אמר ככה צומת, והבת שלו שרה. ארבע אמהות, שרה, רבקה, רחל, לאה, בלהה וזלפה, כולם זה בזכות המסירות נפש, שהרן מסר את עצמו על קידוש השם. ככה אומר החתם סופר, ללמדך שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של שום בריאה, כל פסיעה שאדם פוסע לכבוד השם יתברך, וכל מסירות נפש שאדם מתאמץ ועושה לכבוד השם, זה שמור לו בפקם, ולפעמים זה זכויות לדורי דורות. היו אומרים לבן אדם, כמה אתה מוכן להשקיע בשביל שתקבל בת כמו שרה אמנו, נכדה כמו רבקה אמנו, את כל הון ביתו אני אתן בשביל לקבל את זה. והנה הוא אומר, אני מוסר את עצמי לקידוש השם, והקדוש ברוך הוא שמר לו את זה. הקדוש ברוך הוא שומר את הזכויות לכל אחד ואחד, זה צריך לדעת. ויבוא הפליט, זה בפרשה שלנו. עוג בא לאברהם, אומר לו, אתה יודע, לוט נשבע. הגמרא אומרת במסכת נידה בדף סמך א', שמשה אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני מפחד מעוג. עוג, מה אתה מפחד? עוג הלך להגיד לאברהם שלוט נשבע. התוספות מביאים שם את המדרש, מה שכולם יודעים. למה עוג הלך לאברהם? כי הוא אמר, אברהם, הוא ילך. והוא בטח ילך במלחמה, הוא ימות במלחמה. מי הולך? בפרט שאברהם הלך עם גימטריות. מה זה גימטריות? הוא הלך עם אליעזר שהוא גימטריה של 318. מי הולך למלחמה עם גימטריות? גימטריות תגיד פה בבית מדרש, הולכים למלחמה עם גימטריות? אברהם הלך עם אליעזר, לבד. אליעזר גימטריה 318. אז זה כאילו 318 חיילים. באמת, ככה הולכים להילחם. אז עוג היה בטוח, אברהם הולך ומת, ואני אקח את שרה אשתו. אבל אחרי הכל הוא עשה פה טובה, שהוא אמר לאברהם שלא תנשבע, מגיע לו שכר, אז הוא העריך ימים. משה רבנו, אדון הנביאים, מפחד מעוג, שמה הזכות הזאת עדיין קיימת, מאות שנים עברו. משה רבנו, אתה צדיק. לא אתה, במכה אחת אתה מוריד אותו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו. בלי זה משה מפחד. על מה? הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של שום בריאה. תראו, הקדוש ברוך הוא נותן, משלם. הקדוש ברוך הוא משלם. עוד מעט, עוד שבוע, זה היורסייט של הרב שך, אני כבר מסיים. אבל הרב שך אמר דבר יפה מאוד על הפסוק בנביא. אל יתהלל החכם בחוכמתו, אל יתהלל העשיר בעושרו, אל יתהלל הגיבור בגבורתו. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. זה תפס אותי הפירוש הזה, איזה פירוש לאמיתה של תורה. אז הוא אמר, אל יתהלל חכם בחוכמתו. בן אדם שהוא חכם גדול, כמה שאתה חכם, אתה יכול להרצות פה הרצאות בחוכמה גדולה, יבוא בן אדם שהוא חכם קצת יותר ממך, גימד לך את החוכמה שלך, פק, סתר לך את כל הבניין, כי הוא חכם יותר ממך. אומר אותו הדבר, יבוא גיבור, כמה שהוא גיבור, אבל אם יבוא מישהו שהוא גיבור יותר ממנו, אז זה לא ניכר הגבורה שלך, ביחס לגיבור השני, זה לא ניכר הגבורה שלך. יבוא עשיר, לא הוא מיליונר, הוא מיליארדר, אז ביחס למיליארדר אתה כלום. זה כלום, זה שום דבר. הוא אומר, זה בחוכמה, זה בעושר, זה בגבורה. אז אל יתהלל החכם בחוכמתו, אל יתהלל העשיר בעושרו. אבל אתה יודע במה אתה יכול להתהלל? כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי כי באלה חפצתי נאום השם. בן אדם שהוא עושה משהו לכבוד השם, אז הקדוש ברוך הוא לא אומר, טוב, אתה אפס. למה? כי יש את הרב עובדיה, והרב עובדיה הוא לומד יותר ממך. מה זה משנה? אם הרב עובדיה לומד יותר ממני, זה לא מגמד את מה שאני לומד. אני נכון לומד קצת, והוא לומד הרבה. אבל הקצת שלי הוא שווה המון בעיני השם, גם אם יש מישהו שהוא לומד יותר ממני. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, לא החכם ולא העשיר ולא הגיבור, כי באלה חפצתי נאום השם. הקדוש ברוך הוא נותן גם את הדבר הפשוט, גם את הדבר הקטן שאנחנו עושים. אם עושים את זה מתוך מאמץ ומסירות, אז הקדוש ברוך הוא שומר את זה, וזה חביב בעיניו, לא פחות ממה שזה חביב בעיניו, ממה שהדברים הגדולים חביבים בעיניו. השם יזכה אותנו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. אמן ונגישה אומר. תודה הקדוש ברוך הוא לזכות את המשרד. אמן על שלום משרות שנאמר. אדוני חפש שמש. טוב הוא. חפש שמש. טוב הוא. חפש שמש. טוב הוא. חפש שמש.